אזרחית, של אישה יצרית, של אישה חזקה, מסוג שלא הכרנו קודם, אבל גם הנשים שלך הן גיבורות בתוך הבית. המלחמה שהן מנהלות, וזה מאוד יפה בהתחבר למה שאתה אמרת, היא מלחמה על החיים, מלחמה לחיים. זה לא שאלה, תגיד. אז זהו, אנחנו מדברים על נשים, הגיבורות שלי הן ילדות, הן בנות 11 ו-14, כשאני בעצם גואלת את הסיפור מפיה של סבתי, אמי מי, נמצאת פה איתנו היום סבתא חנה, והיא זאת שמשתתפה... סבתא חנה... סבתא נתנה לי גם את הסיפור שלה וגם שימשה השראה על מנת להפוך להיות מ... כשאני מספרת את הסיפור של סבתא שלי, אני בעצם מספרת... סבתא מאוד התרגשה לקראת המפגש איתך. היא מאוד התרגשה לקראת המפגש איתך, היא הכינה משפטי פתיחה. בתורה איזה מהם היא תשתמש. סבתא נתנה לי בהוויה שלה, בהימצאות שלה לנגד עיניי, היא בעצם נתנה כמעט פיזית, מכיוון שהסיפור מתחיל אצלה בגוף, הסיפור שלה מתחיל בעובדה שאני תמיד תמנתי למה לסבתא שלי יש תנוחים קרועים, למה הגוף שלה בעצם חבול ומחזיק את הדרמה לא בסיפור, לא בפה, לא באופן שנמסר לי בעל פה, אלא הגוף שלה ממחיש את הדרמה שאני הופכת לרומן שמספר על ההישרדות שלה. מעמד בגיל 11 שבו בתמורה להגיד שהיא תולשת, היא מקבלת את הזכות להינשא לסבא שלי. את הסיפור הזה אני מקבלת מסבתא, אני מקבלת ממנה בעצם איזשהו רסיס של מראה. שמבעד הרסיס המראה, איזה שבר הראי הזה, אני רואה משהו מעצמי. הבבואה הזאת, ההד שאני מקבלת ממנה, הוא איזשהו קול שהופך להיות הקול שלי, אני מוצאת אותו יחסית מוקדם, הרבה מאיתנו הסופרים מתחילים את הסיפורים שלהם ואני. אני התחלתי את הסיפור הראשון שלי והיא, בסבתא, כשהיא בת 11, ובעצם דרכה אני מספרת לעצמי את עצמי, כי בבית הספר, בשיעורי היסטוריה, תולדות עם ישראל, לא למדתי מאיפה הגיע הסיפור המזרחי. אז אני בעצם מנסחת לעצמי איזשהו ספר היסטוריה פרטי כדי לסמן נקודת פתיחה.